עצמך אפילו, לא יודע, שנגיד אפילו 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה, שעה, שעתיים, שלוש, נגיד שאתה אומר לעצמך, עכשיו אני רוצה בזמן הזה, כל פעולה שאני עושה, לתפוס את הפעולה, לשאול, להבין למה עשיתי אותה. אתה מבין מה אני אומר? כתרגיל? כתרגיל כן, אבל אני לא מבין, כאילו, אם אני מגרד, איך אני יודע למה עשיתי גירוד? מה? אם אני מגרד, אז איך אני יודע למה עשיתי גירוד? קודם כל, אתה יכול להפסיק, להגיד לדוגמה, אתה מגרד, תפסיק, תעצור, רגע, למה אני רוצה לגרד את הראש? כי זה מגרד. זה לא תשובה? דוגמה, הנה, מה נגיד זה נקרא? לאחז? בצורה. בצורה. למה אני רוצה לגרד? כי אני רוצה לגרד, כי זה מגרד. זה לא תשובה. מה זה גירוד? מה המהות של גירוד? תחושה. אז מה אם יש את התחושה הזאת? למה אתה מגרד? זה מציק. מציק? מציק. מציק? מציק לי, כרגע. או, יפה, הנה, קיבל שכל. יפה, או, לאט לאט. בסוף, בסוף יבוא משיח. הלאה. לא, אתה מבין, אתה מבין. אתה החבור על הרם. אתה גם משיח, אבל אתה צריך להתחיל לתקוב על עצמך. טוב, תגיד לי, אתה הבנת את הדוגמה הזאת? אתה הבנת? אתה הבנת? דוגמה, עכשיו נגיד הסתכלת שם, נכון? לא, זה שעון. אבל הסתכלת. נכון. הייתה סיבה. אבל אוקיי, אתה הבנת את הדוגמה של הגירוד לדוגמה? לא. תהיה מודע, תהיה מודע. אוקיי, אני כרגע עושה פעולה כי אני רוצה משהו. תהיה מודע לזה, למה? אני רוצה מה אבל? לא, כאילו, אם את חושבת... עוד פעם אתה שואל, מה אתה רוצה? בתוך תוכחה אין הבדל, נו? לא, זה דומה לרעב. התחושה של רעב בבטן, זה דומה לתחושה של גירוד. אבל תתחיל להיות מודע לדברים. הנה, שיש חיסרון. לא. קח 5 דקות, תיקח 5 דקות, 5 דקות, תיקח 5 דקות, ותחליט, ב5 דקות הקרובות, כל פעולה שאני עושה, אני רוצה להיות מודע שאני עשיתי אותה, מיכל. מיכל, תהיה מודע מה עשית ב5 דקות האחרונות. אוקיי. אפילו, בוא ניתן תרגיל אחר, דוגמה, במקום, אני רוצה להיות מודע 5 דקות למה שאני עושה, תעשה תרגיל אחר. אני ב5 דקות הקרובות רוצה לזהות 3 פעולות שעשיתי, אוקיי? 3. אתה אומר, אוקיי, מעכשיו 5 דקות יש לי לזהות 3 פעולות שאני עושה, לבדוק ולהתבונן למה עשיתי אותן. יש לך 5 דקות, שיש לך 5 דקות לחפש 3 פעולות שעשית, קודם כל להיות, שהן נראות בנאליות סתמיות, ושעדיין בחרת לעשות אותן. מתי זה פעולה מרצון, ומתי זה פעולה... לפי זה תחושה. האמת היא שיכול להיות שכל אומר... אם אני מבין את זה מרצון, כי יכול להיות שגם יש לי... אתה שאלת שאלה. אוקיי, אתה שאלת שאלה. יכול להיות שיש לי גם תיק, שזה אומר... תראה, אתה רוצה תשובה? כן. אני עונה לך. מצד האמת, יכול להיות שהכל לא מרצון, ורק נראה לך שזה מרצון. גם כשאתה לא יודע מה אתה הולך לעשות, זה לא מרצון. ומצד שני, יכול להיות שהכל כן מרצון. שגם כשאדם זורם בגוף שלך, גם זה מרצון, רק אתה לא יודע שזה מרצון. שמה מזה? כשאדם זורם בגוף שלך, יכול להיות שגם זה מרצון. אתה רק לא מודע לזה שזה הרצון שלך. או-או? לא, אמרתי, יכול להיות. לכן, זה נושא אחר כרגע. מה מרצון, מה לא? לא, אבל איך אני יודע, נגיד, עשיתי ככה. אם זה מרצון או שזה... אתה חווה שיש לך בחירה על זה? כן. אז זה מרצון. מה אמרתי? מה זה רצון? מה שאתה מרגיש שיש לך רצון. אתה מחליט אם זה מרצון או לא. אם היית מרגיש שאתה יכול לשלוט בזה, היית אומר, אז זה מרצון. אם אתה מרגיש שאתה לא שלט בזה, זה לא מרצון. יש הבדל בין רצון מודע לרצון לא מודע. נושא אחר. אני מסביר, אתה צריך, תבינו את התרגיל, זה לא מחויב להיות כאילו שב5 דקות הקרובות כל פעולה שאתה עושה תהיה מודע אליה, כי בעיקרון יש מיליוני פעולות שאתה עושה ב5 דקות, כי כל שנייה זה פעולה, או כל מחשבה זה דבר בפני עצמו. נגיד אתה לוקח 5 דקות, אתה אומר, ב5 דקות הקרובות אני רוצה לתפוס 3 דברים שבחרתי לעשות אותם, ולבדוק, קודם כל להיות מודע שעשיתי אותם, דברים בנאליים כאלה. דברים שאתה כאילו עושה אותם בלי לשים לב, שהם כאילו מחויבים כאלה, אבל לא, לא, אני רוצה עכשיו ב5 דקות הקרובות לתפוס 3 דברים שעשיתי. אז אתה פתאום מגלה, רגע, אני בחרתי לעשות ככה, בחרתי לעשות ככה, בחרתי ככה, אוקיי, למה? סתם 3 פעולות. לאיפה זה מביא אותך? למודעות לעצמך, שאתה מודע למה שאתה עושה. ואז אתה יכול להיות מודע ללמה אתה עושה את הדברים, ואז אתה מודע לרצונות שלך, אתה מודע לפנימיות שלך. איך פעולה מביא אותך לשורש הרצון שלך? ברור, כי הפעולה היא ביטוי של הרצון. אבל איך
הרצועות לא ברורים, זה מה שאני אומר. לא, כאילו שורש הראשון לא ברור. לא ברור? לא. לא ברור? לי כרגע. למה אתה מדלה לו? לא, כי זה... לא צריך לדעת. לא, צריך לה, זה לא שואל, אני רוצה קצת שיתאמץ. אתה מגלה לו מיד, כאילו אתה יודע, חכה קצת. תן לו קצת שהוא... פשוט שאני רואה את זה, אבל אני שוכח. הנה דוגמה, נגיד, דוגמה. בוא ניקח את דוגמה, נגיד שהוא אמר, השורש הרצון לא ברור. אם הוא אומר, רגע, למה אמרתי שזה לא ברור? כי לי זה לא ברור. אז למה אתה אומר שזה לא ברור? תגיד לי זה לא ברור. למה אתה אומר שזה לא ברור? תגיד לי זה לא ברור. אבל הוא אומר זה לא ברור. אבל למה אמרת שזה לא ברור? כי לך זה לא ברור. אז למה אמרת שזה לא ברור? תגיד לך זה לא ברור. תהיה מודע למה שחשבת לפני שחשבת את הלא ברור. בתוכך צף התחושה של חוסר בהירות של העניין, אז אמרת, טוב, בוא נגיד שאם אני חושב ככה, כנראה שזה רק ככה. אני לא עוקר כאילו אחרי... טוב, הבנתם, הבן אדם דיברו איתו על נושא. פתאום התעוררה בו תחושה של, רגע, זה לא ברור לי. אז מה הוא עשה? מה, רגע, בוא נגיד, לא ברור לי? לא, בוא נגיד, יאללה, אם זה לא ברור לי, כנראה שזה לא ברור לאף אחד. בוא נגיד שזה לא ברור וזהו. זה ניקל להפוך, תאפשרי למחויב. אני אתן לך דוגמאות קטנות, תעשה את זה הרבה פעמים. עד שתגיע למצב שגם דברים גדולים בגדה זה לא מחויב, זה רק אפשרי. קורה לפעמים כשאני מדבר עם אנשים ואני מדבר בצורה אפשרית, ואז הם מתקנים אותי למחויב. אני אומר, לא ברור לי, לא, זה לא ברור. כאילו הם הופכים את זה... אז אתה יכול לתקן אותו, את המתיקון, תגיד לו שאומר, זה לא ברור, תגיד לו נכון, גם לך זה לא ברור. או אתה לא מכיר אף אחד שזה ברור לו. פתאום זה היה מצחיק שכולם מדברים בצורה מחויבת, כולנו מדברים כאילו בצורה מחויבת, כולנו או כל מי שאני מכיר את זה בצורה מוכנת? זאת אומרת, אני מדבר בצורה לא מחויבת, והסביבה שלי מדבר בצורה לא מחויבת. באופן יחסי. וכשאני שם לב לזה, כשאני מדבר לא מחויב, אז אני שם לב לזה שאני זה ככה. הלאה. אוקיי. איך, מה אתה הבנת לגבי לתרגל? לתרגל, להבין, כאילו, לשים לב מה אני עושה. אל תדבר על דברים גדולים, דבר על דברים קטנים. לשים לב, אני קורא שאני עושה. תן תרגיל שאתה חושב שאתה יכול לעשות אותו. הנה עכשיו, עשיתי ככה עם הרגל, אז גירדתי פה ונגעתי בו על הפלאפון. ואתה חווה שאתה בוחר לעשות את זה? כן. באמת שאתה חווה, אני בחר, אני כרגע בוחר לעשות את זה? כן. אוקיי. עכשיו, מה שמעין, זה למה עשית את זה? אוקיי, אבל תסביר. אני דיברתי על שורש ה... תסביר. קודם כל תהיה מודע לזה, אתה אפילו לא מודע שעשית את זה בכלל. לא, עכשיו הייתי מודע לרגע. אוקיי. אוקיי, אוקיי. למה? כי מה המהות של הדבר? שכאילו יש דברים שהם כאילו עוברים לך בערב עין ואתה לא צריך לב שהם עברו. גם הרצון שלך הוא כאילו קרה משהו שגרם לך לרצות, אבל זה כאילו עבר בתוכך כל כך מהר שאתה אפילו לא יודע מה זה היה. וכמו נגיד שעובר איזה רכב, לא תפסת את המספר כי זה עבר מאוד מהר, דוגמה. תבין, עכשיו מה שקורה, הרצון הוא מאוד מהיר. הוא כאילו בא אליך בפחות משנה הוא משכנע אותך בפעולה מאוד מורכבת, רגע, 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 איך הגעתי לזה בכלל? כי זה היה מאוד מהיר, הוא כאילו בפחות משנייה, הוא כאילו בא, עשה ז'וט, כאילו בפחות משנייה, והוא כבר שכנע אותך שככה ושככה ושככה, וזה כאן פחות משנייה. עכשיו צריך כאילו לתפוס אותו, להגיד לו, רגע, אופ, אופ, תעצור. כשהוא... עכשיו, איך אתה עושה את זה? לידי המודעות הבסיסית, קודם כל, לידי פיתוח מודעות, שאתה מודע למה שאתה עושה, אתה מודע למה שאתה חושב, אתה מודע... אתה עירני, למה אני חושב את זה, מאיפה בא לי מחשבה? אתה מתחיל להיות מודע לדברים. אז למשל נגיד סנטה, את כל הפעולות שעשיתי עכשיו, זה היה כדי שיהיה לי יותר נוח. אוקיי. אז מה הלאה? לא, אבל אתם מודעת לזה. את באמת מודעת לזה? כן, אני מזיזה את הרגע שיהיה לי יותר נוח. ולמה זה לא נוח לך איך שיהיה עכשיו? אנחנו מכירים את התשובות, מה שקורה לי בתרגולים האלה? אז תעשי, אז תעצרי פעם אחת, דוגמה. אוקיי, אני עושה פעולות כדי שיהיה לי יותר נוח. אוקיי, מודעות. עכשיו תהיה מודעת, כאילו תקפצי אחד קדימה, אוקיי, רגע, למה אני רוצה, למה זה יותר נוח לי מזה? את תחושות.
פתאום התחושה שלי נעימות. את עושה את זה בלי בחירה? מה זה תחושות? אני יכולה לבחור. אולי תחושה לא נעימה, ואז אני מנסה את הרגל. אולי תחושה לא נעימה? אולי תחושה, כן, נראה לי לא נעימה. אולי תחושה שלך היא נראית לא נעימה. כן. ולמה, ואת יכולה להגיד, אוקיי, ואת חייבת להקשיב לה, או שאת יכולה להגיד, לא, אני בכל זאת רוצה ש... אני יכולה לא להקשיב לה. יפה, אז למה את מקשיבה לה? כדי שיהיה לי יותר נוח. לא, אבל עכשיו, אמרת משהו שהוא לא נכון, תסתכלי. כי אם את יכולה לא להקשיב לה, אז גם להפריע לך שלא נוח לך. אם יש לך תחושה שאומרת לך, תקשיבי, זה לא נוח, היא מחייבת אותך לפעול? אני יכולה לעצור אותה. את יכולה לעצור אותך? אז מה אכפת לי ללכת איתה? כי היא לא מובילה לשום מקום. כל פעם היא מטרטרת אותך מכל מקום, אולי פעם אחת תגידי, תקשיב. אולי אם תגיד לי, זהו, חלס, אני לא אכפת לי שלא נוח לי, ואז נגמר כל הצרות. יותר פשוט. קצת כאילו כמה את מתאמצת שיהיה לך נוח, וזה אף פעם לא מצליח. אף פעם לא מצליח. אז אם אתה מחד תפסיקי, תגיד לי, אין לי כוח, יאללה, שיהיה לא נוח וזהו. תגידי לגוף, אם לא נוח לך, תזוז מעצמך, אני לא צריכה לדאוג לך כל הזמן. תראי, נגיד שעכשיו הכיסא, את רואה כיסא? אז אני אומר לך, תזיזי אותי ימינה, לא נוח לי. תזיזי אותי שמאלה. אז היית מזיזה אותו נגיד. עכשיו מזיזה אותו ימינה, לא, לא, לא נוח לי. תזיזי אותי שמאלה. עכשיו מה קרה? הצמידו לך גוף, אמרו לך, זה הגוף שלך. מה זה הגוף שלך? זה דומם. הצמידו לך גוף, עכשיו הוא אומר, לא נוח לי, תזיזי אותי ימינה, לא נוח לי, תזיזי אותי שמאלה. לא נוח לי, תאכיל אותי, לא נוח לי. את רודפת אותך. את צריכה לשמור עליו שלא יקרה. כאילו, מות, תשמרי על הכיסא שלא יברח. תשמרי על הכיסא שלא יסרט. אבל זה כבר נהיה אוטומטי, זה כבר לא... את כל כך, חושבת עליו, לא ממש. לא, אז אני מזה על זה, אז מה? כל מה שאתה עושה זה בשביל לשמור על הגוף הזה. נכון. טוב, זה כל החיים שלך אתה מתאמץ בשביל הדבר. כן, בטוח שהגוף זה אני. על כדי כך, כי מרוב שאתה חושב עליו, אתה כבר חושב שהוא אתה. ואני אניח שזה אתה, אז מה, למה אתה כל כך צריך לפחד על עצמך? אבל עוד פעם, דוגמה, יש, תראי, יש בן אדם שאפילו לא מודע לפעולה שהוא עושה, יש בן אדם מודע לפעולה, הוא מודע לסיבה שלה. נגיד, כל פעם שאת זזה, כאילו תהי מודעת לזה שלא נוח לך באותו רגע, כאילו תהי מודעת לזה. נו, ואז? תהי מודעת לזה, ואז אחרי שתבואי ותגיד לי אליעד, אני, כל פעולה שאני עושה, אני מודעת לזה שלא נוח לי. אז נגיד לך, תתחילי לבדוק מה קרה שנייה אחת לפני שהיה לך לא נוח. הרגשתי תחושה מסוימת ברגל, לא כמה, למה כך שזה לא נוח? למה? מה קרה שם? מה היה שם? אבל זה נעלם פתאום. כי את לא באמת... מה האמת? את באמת מרגישה את החוסר נוחות לפני שאת פועלת, או שאת פועלת ואת לא זוכרת זה? מה האמת? אני יכולה להרגיש את החוסר נוחות. יכולה, מה אני שאלתי? מה את מרגישה בפועל? לא מה את יכולה להרגיש. תגידי, מזה את הכתף, אני מרגישה שלא נוח לי. מרגישה את זה לפני שאת מזיזה אותה? או אחרי שזזת אותה, אומרים לך, למה זזת הכתף? כי לא היה לי נוח. את פועלת מתוך מודעות לפני שאת עושה את הפעולה. את מודעת, אני מרגישה ככה, ועכשיו אני עושה ככה בשביל ככה וככה? לא. אפילו תוך כדי, לא לפני, תוך כדי שאת פועלת, מודעת למה? או שאת פשוט, או שאת אפילו לא, אוקיי. בוא נחזור אליך. מה אתה מבין? תרגיל, מה המטרה? להבין, נניח. מה הדרך? מה התרגיל? מתבונן. במה? תן דוגמה, תרגיל ספציפי. תן דוגמה, אבל. למה אני מזיז את היד, מזיז את זה, אני מגרד, למה? אוקיי, עכשיו זה לצורך העניין דברים די קטנים. אתה יכול להתחיל בדברים גם יותר גדולים. לדוגמה, אתה נגיד רואה טלוויזיה, פתאום אתה כועס. רגע, למה אני כועס? אתה פתאום שמח, רגע, למה אני שמח? אתה פתאום רעב, רגע, למה אני רעב? תמיד, אפשר להתחיל בדברים יותר גדולים. כי זה נראה לך דברים קטנים, טוב, נו, למה זה לא נוח לי, למה זה לא נוח לי, אין לך פה לאיפה להתקדם מסביב הרחאות. תתחיל מהדברים היותר גדולים, בסוף תראה שהכל מתחבר לאותו מנגנון. מנקד דירה, למה זה לא טוב לי? לא רוצה לנקות, לא רוצה לעבוד, רוצה לנוח. אוקיי, למה אתה לא רוצה לנקות הדירה? הנה דוגמה, לא טוב לי, צורה. מה המהות? כי אני לא רוצה לעבוד, רוצה לנוח. אוקיי, מה המהות של אני לא רוצה לעבוד, לא רוצה לעבוד, רוצה לנוח? ולמה אתה לא רוצה לעבוד ורוצה לנוח?
אז כאילו תחשוב עוד אחד פנימה. למה אני רוצה לנוח? למה אתה לא רוצה לעבוד ואתה רוצה לנוח? רגע, רגע, אתה כרגע חושב על זה, אני אומר, אבל בעיקרון שאתה מנקה את הבית נגיד, אתה מנקה את הבית, לא נוח לי, לא טוב לי, למה לא? למה לא טוב לי? כי אני רוצה, לא רוצה לעבוד, רוצה לנוח. אוקיי, יפה, כל הכבוד, התקדמת למהות. יפה, מחיאות כפיים. עכשיו, קיבלת חגורה צהובה. הלאה, עכשיו צריך, תסתם, קיבלת רק את הפס הראשון. עכשיו, תתקדם לבא אחריו. לא היה לי נוח, זה... עכשיו תתקדם לבא... אני חושב את הרוף שלי אפילו. הוא מנהל אותי, החוש שלי. כמו אותו מה? נשבע לך. כמו, תקשיבי, אם תגיע למסקנה שאת רובוט, זה כבר, זה ישנה לך בצורה דבר. אבל אני לא משוכנע. אם הייתי משוכנע, לבד. זאת אומרת, אני רובוט, לא אין לי שום חירה, שום כלום. מה אתם רוצים לעשו איתי? גם לא. אוקיי. זה רובוט שאפילו הכניסו לו את הסמל לתוך המכונה. זה רובוט שתכנתו אותו לחשוב שהוא לא רובוט. כן. או הפוך. שזה אלוהים שתכנת עצמו לחשוב שהוא רובוט. יכול להיות שזה בדיוק הפוך. שאתה אלוהים ואתה בוחר הכל ואתה אפילו מחליט איפה הקיר יעמוד ובאיזה צבע הוא יהיה. ואתה פשוט כל כך מוכשר שהצלחת לגרום. אתה פשוט יכול להיות שאתה כל כך מוכשר שהצלחת לגרום לעצמך לחשוב על זה אני שולט ועל זה אני לא שולט. למרות שאתה שולט על הכל גם זה יכול להיות. טוב, אני הסברתי לך משהו עכשיו. לא, למה אני רוצה לנוח? נכון, עוד פעם. עוד פעם, אתה מנקה את הבית, ואז פתאום מתעוררת בך תחושה של לא טוב לי, לא יפה. למה? תהיה מודע למה? כי? רוצה לנוח. אמרת לא רוצה לעבוד, רוצה לנוח. עכשיו, אז כאילו אומרים, וואי, בן אדם מודע לעצמו, יודע שלא מפריע לי הניקיון, מפריע לי שאני לא רוצה לעבוד ורוצה לנוח. מחיאות כפיים. עכשיו צריך להתקדם לשלב הבא. למה אתה לא רוצה לעבוד ואתה רוצה לנוח? כי אני גם רוצה לעבוד, אני גם רוצה לנוח. למה אתה לא רוצה לעבוד ואתה רוצה לנוח? למה? דוגמה, דמיין את עצמך מנקה את הבית, אתה מדמיין? מה אתה מרגיש? נגיד לא כיף. למה? רוצה לנוח. למה אתה רוצה לנוח? אוקיי, זה המהות. שאתה רוצה לנוח, אוקיי. לא כיף לך מזה שאתה מנקה את הבית, או לא כיף לך מזה שאתה רוצה לנוח ואתה לנוח? לא כיף לי שאני עובד בחינם. אז למה אתה עובד? אז למה אתה עובד? זה לא בחינם, אתה מקבל משהו אחר בתמורה, אחרת לא היית עובד, נכון? אמת? בניקיון? כן. אם לא היית חייב, לא היית עובד, נכון? נכון. יפה, אז אתה לא בחינם. יש משהו אחר שאתה מקבל בתמורה. נכון? נכון. משהו אתה מקבל, אחרת לא היית עושה את זה, נכון? נכון? מה זה משהו? משהו אמורפי כרגע. כל משהו אתה מקבל מזה, אתה מקבל יחס יותר טוב, אתה מקבל ארוחת צהריים, לא יודע, אתה מקבל משהו, נכון? נניח. למה נניח? למה נניח? אתה יכול גם לגור לבד, ועדיין חייב לנקות. לא משנה, אבל זה נותן לך תחושה טובה, נותן לך דימוי מסוים. הנה, דוגמה, דוגמה, הנה, זה נגיד לדוגמה, להסתכל לתוך המהות. למה באמת אתה מנקה את הבית, לדוגמה? לא, אבל עכשיו עברנו ללמה אתה מנקה. לא, בוא נלך ללמה אתה לא רוצה, למה אתה מרגיש רע. אוקיי, למה אתה מרגיש רע? כי? כי אני לא רוצה לנקות. אוקיי, למה אתה לא רוצה לנקות? כי אני מרגיש עבד. אז יש בן אדם שאומר, אני לא רוצה לנקות את הבית. למה אתה לא רוצה לנקות את הבית? כי לא רוצה לנקות את הבית, אין לי חשק לזה. למה לך חשק לזה? לא, אני לא אכפת לי לנקות את הבית, רק הבעיה היא אחרת, שאני רוצה לנוח ואני לא נח. הבעיה שאני לא רוצה לעבוד ואני עובד. עכשיו זה עניין של מודעות, תהיה מודע לעצמך, עכשיו תתקדם נגיד. תדמי שאתה מנקה את הבית, מה אתה מרגיש? נגיד תחושה, של... תחושה גם של חוסר נוחות, גם, כי זה לא רק, אם היה רק חוסר נוחות לא היית מנקה. אוקיי, גם חוסר נוחות, עכשיו למה אתה מרגיש חוסר נוחות? כאשר אתה מרגיש את החוסר נוחות, כשאתה מרגיש את זה, באותו שנייה תעצור, סטופ, למה אני מרגיש כרגע חוסר נוחות? כי אני מרגיש עבד. למה אתה מרגיש עבד? מנקה, מה? אז מה, עבד, עבד מנקה? משהו כזה. למה? מלך לא יכול לנקות? לא נראה. לא נראה לך? לא למה, אלוה... אלוהים לא עושה פעולות? לא אלוהים הוא המלך, למה? הוא עושה פעולות אחרות. אבל לא מנקה. מי אתה חושב שאני יודע לך לנקות את הבית הוא?
זאת אומרת, כל פעם שמישהו מנקה את הבית... לא, אתה שואל אותי מה התחושה, אני אומר לך מה התחושה, כן, אוקיי, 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 תסביר לי למה אתה חושב שעבד, שאם אתה מנקה את הבית, אתה עבד. ככה זה נראה לי, כאילו... הנה, דוגמה, חוסר מודעות, ככה זה נראה לי. לא, לא, תהיה מודע לעצמך, למה ככה זה נראה? אתם מבינים את הכוונה? לא יודע, ככה זה נראה לי. טוב, תסבור, זה מה יש. אולי יש לי בא מלב שלם עושה את זה, לא מבחירה, אלא מצורך, לקיים את הבית. ומה הבעיה בזה שאתה לא עושה מבחירה? זה כאילו לא הרצון שלי. ומה הבעיה בזה? מה אתה באמת רוצה שאתה לא עושה אותו? מה אתה כל כך רוצה שאתה מרגיש שמונים ממך להשיג את זה? אתה אומר, אם אני מנקה את הבית, אני לא עושה את מה שאני באמת רוצה. כי הייתי עושה משהו אחר למשל. מה לדוגמה? לא יודע, טלוויזיה, מחשב. ולמה אתה רואה טלוויזיה? גם כי אתה עבד. זה כיף לי. גם כי אתה עבד. למה, ולמה, אוקיי, ואתה חייב לראות טלוויזיה? מה זה חייב? אם אומרים לך, אתה חייב לראות טלוויזיה, היית גם נהנה? לא. ומה האמת, למה אתה רואה טלוויזיה? כי אם לא, אתה תמות משעמום. נכון. יפה, אז אתה חייב לראות טלוויזיה. נכון. אז אותו דבר, יש לך לנקות את הבית, יש לך לראות טלוויזיה. שניהם אתה עושה כדי לא לסבול ממשהו. נכון? אז מה ההבדל? אז מה אכפת לך אם אתה רואה טלוויזיה או מנקה את הבית? זה בחרתי, וזה כאילו הרגשתי שלא בחרתי. יפה. מה הראשון? תתקן? במקום להגיד זה בחרתי, תגיד. רציתי. זה אני מרגיש שבחרתי. לא, לא. אחד אמרת זה, הוא אמר זה בחרתי, זה אני מרגיש שלא בחרתי. אמרת זה בחרתי, זה לא בחרתי. אז תגיד שניים אותו דבר. זה אני מרגיש שבחרתי. מרגיש, או ששניים בחרת, או ששניים מרגיש, או ששניים בלי מרגיש. אוקיי. עכשיו, נגיד, אתה נהנה לראות טלוויזיה ולא נהנה לנקות את הבית. למה? מה ההבדל? כי פה אני עושה את מה שאני רוצה, פה אני עושה את מה שאני לא רוצה. בסדר? אתה חייב לנקות את הבית? זה חייב. אתה חייב לנקות את הבית? לא. לא, אתה חייב לראות טלוויזיה? לא. אוקיי, למה אתה רואה טלוויזיה? למה אתה מנקה את הבית? בשביל להציג משהו אחר. למה אתה רואה טלוויזיה? כי אני רוצה. בשביל? בשביל? גם הסימן. גם? אתה רואה טלוויזיה בשביל לראות טלוויזיה? באמת מעניין אותך מה יש בטלוויזיה שאתה מנסה להשיג מזה משהו אחר? תחושה מסוימת, משהו מסוים? תחושה של עניין ויכול להיות. אוקיי, אז מה ההבדל בין לראות טלוויזיה לנקות הבית? בנקות הבית אין תחושה של עניין. למה אין תחושה של עניין? למה זה מעניין אותך וזה לא? התשובה, כן, אני מרגיש שלא בחרתי. אבל למה אתה מרגיש שלא בחרת? כן, עניין. אבל למה אין עניין? כי אני לא רוצה. נו, תפעיל את המוח. בטלוויזיה רק מעניין אותך? לא. אתה לפעמים ממשיך לראות טלוויזיה למרות שזה לא מעניין אותך, לא? אתה לברוח לך משהו אחר. לא רק מהשעמום. למה משעמם לך מלך התחילה? כי נראה לי לנקות את הבית זה יותר גרוע משעמום. לנקות את הבית יותר גרוע משעמום? כן. אז למה אתה מנקה את הבית? לפעמים אומרים למישהו, תקשיב, תקשיב, נראה לי שאתה משעמם לך, לך נקה את הבית. למה אתה רוצה שתהיה מרוצה? אני מבדיל במרוצה, אני לא מרוצה. לא, כי לך זה עושה טוב בסוף. נכון. נו, אז למה בסוף אתה מנקה את הבית? שלך יהיה טוב. ובזמן שאני מנקה, אני עושה סובל. אוקיי, ולמה אתה סובל? בוא נחזור פעם, למה אתה סובל? כי אני מרגיש שלא בחרתי את הפעולה. אבל מה האמת? שאתה בחרת או לא בחרת? בחרתי. אז זהו, אתה לא צריך יותר לסבול. כן, אבל זה עדיין תחושה של לא כיף. אבל למה? אבל בחרת. בחרתי כי אתה לא זוכר בכפייה. אולי שבחרת. בחרת בכפייה? כן, כי אם אני לא אנקה, יהיה עוד יותר גרוע. אז לא בחרת. אתה יכול לקרוא את זה שאתה רוצה. בחרת או לא בחרת? בחרתי. היית חייב לבחור? בחרתי בין שתי אפשרות. היית חייב לבחור? בחרתי בתוך הכלא לעבור לצינוק או לעבור לתגזים. בסדר? או לצאת מהכלא. אתה יכול לבחור גם לא לרצות כלום. לא ירצה כלום, זה עוד לא יצטרך. אתה פשוט לא רוצה לבחור את זה. למה אתה לא רוצה לבחור את זה? כי אם אתה תבחר לא לרצות כלום, אתה תיעלם.
מה זה מפחיד אותי להיעלם, תגיד לי? שאני אהנה כבר, תאמין לי, מה זה משנה? שעבר תעשה כלום, דיקטק תנעלם, מה דעתך? אני לא יכול, המחשבות רצות. אתה אל תעשה כלום, מה שנקרא שעבר אל תעשה. והמחשבות רצות? תן להם לרוץ, שמשיכו לרוץ. אתה אל תעשה כלום. יש משפט לרבי נחמן אומר, והעיקר שיש שעבר אל תעשה. אתה אל תעשה, זה מה שאתה רוצה. אפילו לא ככה? אתה לא עושה יותר כלום, אתה לא עושה כלום. מה שקורה קורה, אתה לא עושה כלום. או שאתה מפחד. לגמרי. 10 דקות אני נראה לי מנקר, צובע. למה לא? ואם לא תעשה כלום, מה יקרה? מה יקרה? אני מרגיש שאני מטפס על קירות. זה מחשבות או אני מטפס על קירות? זה מחשבה שאומרת לך אתה מטפס על קירות או שאתה מטפס על קירות? אתה פשוט מזדה... יפה, אז תן לה להמשיך לבוא, מטפס על קירות, בסדר, מטפס על קירות. מה אכפת לך? אני לא אוכל לעמוד בזה לנצח. למה לא? למה לא? כן. כי אני מרגיש לא קיים, כאילו, לא יודע. מרגיש נעלם. אמרת שלא אכפת לך. לא אכפת לי, אבל מצד אחד לא אכפת, מצד שני... כבר יש שני צדים למטבע. נכון, בסדר, אז אתה יודע, תמשיך את הלופ הרגיל. לא, אז... לא, באמת, כאילו, אני שואל מה... מה האמת? טוב, בוא נחזור להתחלה. אני מסביר לך, כדי לפצח את המנגנון הזה של למה לעזאזל אני חושב שזה טוב וזה רע, למה לעזאזל אני רוצה להגיש טוב ולא רע, בשביל לפצח את המנגנון הזה, בשביל זה צריך להתחיל להיות מודע לדברים בסיסיים. הנה, הייתי מודע לרגע. למה? לכמה זמן היית מודע? לרגע. לרגע. אז אתה יודע כמה זמן איפה אתה מבין את השורש הרצון פחות מרגע. אם אתה רוצה להבין את זה באופן גדול, תהיה מודע לזה גם יותר גדול. אתה מבין? מי מוכן להסביר לו את זה עוד פעם? תסבירי את. לא, לא, אנחנו הגענו למצב שאני הרגשתי שבחרת שתי פעולות. כן. בבחירה חופשית, אפילו שאני... בחירה חופשית... יש לי שאלה, יש לי שאלה, אתה חייב משהו בכלל? יש משהו שאתה באמת חייב אותו? לא. אוקיי, אז מה השאלה? אז כל מה שאתה עושה, אתה בוחר את המחירה מנהלה. אז למה אני עדיין סובל שאני מנקה? למה אני עדיין סובל? הנה, עכשיו אני חוויתי שבחרתי את זה בשביל להשיג משהו אחר. ואני עדיין סובל. כי אתה לא חווה שיש לך בחירה מלאה על הכל. אתה חווה שאתה צריך לבחור בין אפשרות גרועה אחת לאפשרות גרועה אחרת. נכון. בין, נגיד, ביבי לנתניהו. נו מה? צריך לבחור אחד מהם. נו מה, נגיד, לבחור. אוקיי? נו, אז למה... תחשוב, דרך אדם, נגיד ליבני וביבי זה אותם אותיות. תחשוב על זה, זה כמעט אותם אותיות. מי? ליבני וביבי, נגיד, זה אותו אותיות. אותו חרה גם. תחשוב, כאילו רק תוזיז את הלמד, תן לה טיפה זווית, הופך להיות ביבי. טוב, אני מסביר עוד פעם, אתה לא חווה, יש לי שאלה, אתה חייב משהו בכלל באופן כזה, יש משהו שאתה חייב אותו? מה זה חייב אותו? לרצות אותו? כן, שאתה חייב לרצות אותו? נגיד, נגיד לחיות, אתה חייב? גם לא. אוקיי, אז, מה, אז אתה לא, אם אתה מרגיש שאתה לא חייב כלום, אז אין שום שאלה. אז כל מה שאתה עושה זה בבחירה חופשית מלאה בעיקרון. לא, אבל זה כאילו... אבל אם הרצון, אם אני רוצה משהו שאני לא משיג אותו, אני מאמלט את עצמי, אז איפה הבחירה חופשית? כי אתה בוחר לרצות אותו. אז אני לא רוצה. אה? אז אני לא רוצה לרצות אותו. אבל אתה כן רוצה אותו. אבל אני לא רוצה אותו, אני אחרי הרצונות, לא? כן. לא. ולכן, אז לך הגרוע, אתה כן רוצה לרצות אותו. למה? בשביל להמלד את עצמי? כי ככה אתה רוצה. אבל זה לא הגיוני. מה לא הגיוני? עם הרצונות שלי... למה זה לא הגיוני שתרצה משהו כדי להמלד את עצמך? למה זה לא הגיוני? כי אני יכול להמלד לך הרצונות. ויכול להיות שאתה רוצה להמלד את עצמך. למה? למה לא? למה כן? כי ככה בא לך. אתה אומר, תהיה מודע לעצמך, הרצונות הם שלך, ואז אתה אומר, גם הרצון להמלט את עצמך הוא שלך. תגיד לי, מה זה נקרא להמלט את עצמך? לרצות משהו שהמציאות לא רוצה. למה זה להמלט את עצמך? כי יש לי עצמם על המציאות. אני רוצה להוביל אותך למצב שאתה כל כך תהיה מודע לעצמך, עד כדי כך שאתה תהיה מודע למוח שמתעתע בך, שהוא כל הזמן אומר לך, פה טוב לך, פה רע לך, פה אתה מלט את עצמך, פה אתה מאושר. ותבין שזה רק תעתוע. למה זה תעתוע? כי אתה לא בטוח ב-100% שזה נכון. כי בתוך תוכחה עמוק עמוק, אתה לא באמת יודע להבדיל אם טוב לך או רע לך. אתה לא באמת יודע מה ההבדל בין טוב לרע.
בתוך תוכך, עמוק, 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 אתה בכלל לא מבין מה זה טוב ומה זה רע. כי אתה לא באמת יודע מה זה, אתה לא באמת יודע להבדיל בין טוב לרע. זה תחושה, מה זה טוב לרע? ها؟ تخوشه بתוך توخخه بתוך توخخه عمق عمق بתוך توخخه عمق عمق انت لو بمت يودع شوم دبره بوداوت مخلته ما ده عمر اخ اخ انا يودع اليوم ده توبرا صح ده اليوم كنت عم بتعمل كنت عشان توبرا تخوشه כן, השאלה היא איך היא הגיעה. השאלה היא איך היא הגיעה התחושה הזאת. איך היא הגיעה? איך פתאום באה התחושה הזאת של יש טוב ורע? מאיפה באה התחושה הזאת? רגע, זה טוב, זה רע. מאיפה באה זה טוב, זה רע? מגיל קטן, אתה מכיל... אבל מאיפה זה בא מגיל קטן? מגיל קטן, מאיפה זה בא? מכאב ראשון, אתה מגיל שזה רע. איפה בא הכאב הראשון? מה זה מאיפה בא הכאב הראשון? מי החליט שזה יחב? מי החליט שלא תרצה את הכאב הראשון? אני. יפה. למה החלטת את זה? עכשיו תגיד כי זה כאב לי. תגיד לי זה כאב לי. אבל למה, אבל מה גרם לך להחליט שזה כואב לך? מה גרם לך להחליט שאתה לא רוצה את זה? תראה, בן אדם אומר, זה טוב לי, זה רע לי. עכשיו אתה מבין שבאופן הגיוני, הרי אין הבדל בין טוב לרע מהותית, כי זה רק צורה. אז אם זה רק צורה, אז למה אתה אומר, למה אתה את זה רוצה ואת זה אתה לא רוצה? הרי אתה מבין בהיגיון שלך שזה לא באמת משנה, שגם אם מרביצים לך או לא, זה רק צורה. אז למה באמת אתה מעדיף את זה ולא את זה? עכשיו, יש אנשים שכשהם שומעים אותי מדבר את זה, הם חושבים שאני מנסה לחתור ולהגיד לו, זה לא משנה. אני לא אומר זה לא משנה, לא זה משנה, רק תבין למה זה משנה. אני לא, כאילו, בקטע הזה נראה לי ש... 99% מבני אדם. שאתה מכיר. עברו את התהליך. התהליך. נכון, אבל זה דיין לא עונה לשאלה מה התהליך שהם עברו. התהליך שהם עברו, שבכאב הראשון, ישר ישבו את זה רע. למה באמת? למה? כי אולי זה באמת רע? אבל אתה מבין בהיגיון שאין דבר שהוא באמת רע, נכון? אבל אם אתה עברו... תענה למה שאני שאלתי, אתה מבין שבהיגיון אין דבר שהוא באמת רע? יש חומר, קוראים לו גוף, יש חומר, קוראים לו כיסא, יש אטומים בצורת כיסא, יש אטומים בצורת גוף, יש גוף עם רגל, יש גוף בלי רגל, כמו שיש כיסא עם רגל, כיסא בלי רגל. למה אתה אומר זה טוב, זה רע? מה שזה רק צורה. למה נתפסת זה, הצורה הזאת שאני חושב עליה עושה לי טוב, הצורה הזאת עושה לי רע? למה? אני לא יודע, אבל זה בעצם הסיבה שאני חושב בעיה. זה מה שהם מנסים לגלות. אז למה... כאילו, אני לא יכול אפילו לחשוב על כאב כטוב, כאילו. למה, אתה יכול לחשוב על כאב שהוא לא טוב ולא רע, נכון? אתה כן יכול לחשוב? מה זה כאב? צורה, תחושה, יש נוירונים שזזים ממנה, נוירונים שזזים שמאלה. רק תחושה, זה רק גל מסוים במוח. אמת או לא אמת, עובדתית, אמת או לא אמת. אז למה החלטת שאם הגל זז ככה זה טוב, אם הוא זז ככה זה רע, מה אכפת לך לאיזה כיוון הוא זז? אני לא הבנתי, כאילו אם הגוף סובל ואתה רוצה לברוח מהמצב, זאת אומרת שזה רע. לא, הגוף לא סובל, הגוף הוא במצב מסוים, הגוף לא יכול לסבול, הגוף זה חומר. אתה נשרף באש, אתה נכנסת את היד, אתה הגוף סובל? הגוף סובל או אתה סובל? אתה סובל, אני סובל. כן, אתה מדבר עליו. נכון, השאלה היא למה? למה זה רע לך שהגוף, למה זה רע לך שהגוף נשרף? למה זה רע לי שהגוף נשרף? אני לא רוצה את זה. באמת? למה אתה לא רוצה את זה? אני רוצה גוף... אתה תגיד כי זה רע לי. לא, כי אני רוצה גוף מושלם ויפה, מה... באמת? כן? אתה מאוד משקיע לך. רגע. ולמה אתה רוצה גוף מושלם ויפה וזה? למה אתה רוצה את זה באמת? את מבינה? מה אתה מבין, תגיד לי? אה? אין תגובה. אין תגובה, אוקיי, נמנע. פתק לבן. אוקיי. אני לא יודע למה אני רוצה את זה אפילו. טוב, תתחיל להיות מודע לזה, ואז תגיד לגבי למה אתה רוצה את זה. אם כל פעולה שאתה עושה, אתה תהיה מודע, אה, אני אומר זה טוב זה רע, זה טוב זה רע, זה הביא אותך גם למקום שתבין למה אתה אומר זה טוב זה רע. אם תדע לזהות את הנקודה שבה אתה אומר זה טוב זה רע, זה גם יעזור לך לזהות את הנקודה של לפני הזה טוב זה רע. כמה אחוז במשך היום אתה עושה פעולות
כי אתה חושב על הפעולה, וכמה אחוז במשך היום אתה עושה פעולות, ואתה מודע לזה שכרגע אני אומר זה טוב, זה רע, ולכן אני עושה את הפעולה. רוב היום שאתה עושה פעול, אתה פשוט פועל, אתה לא באמת מודע רגע אחד, אני אומר שזה טוב, זה רע, לכן אני עושה, אני אומר שזה טוב, זה רע, לכן אני עושה, אתה לא מודע לזה. אם תתחיל להיות מודע לזה, אז אתה פתאום תהיה מודע למה שיש לפני הטוב והרע. למה בעצם... אתה הבנת מה אני אמרתי? אני הבנתי. מה הבנת? אז אני אומר... באמת אתה אומר מה שאתה אומר? אני שאלתי אבל מה הבנת? מה הבנת? שאם אני... רגע, אתה שומע מה הבנתי? כן. היית עסוק בתשובה. היית עסוק בשאלה, אבל לא קשבת לתשובה. אני הבנתי שאמרת שאם אני כל היום אחשוב על פעולה במונחים של טוב ורע, אני לפחות אהיה מודע, אהיה מודע למה אני עושה אותה, ואני אהיה מודע מה יש לפני טוב ורע. בערך. אתה רוצה להסביר? תסביר אתה. לא, לא, שאלה. לפני השאלה, אני אומר... אני רק לא הבנתי מה זה לפני טוב ורע. הטוב ורע אני הגדרתי, זה אני מבין. כן, אבל למה הגדרת את זה? אבל למה הגדרת את זה ככה? למה? אז זהו, אני עכשיו לא... אז אני אומר לך שאם כל פעולה, לפני הפעולה, תעצור את רגע, איפה אני פה מגדיר שזה טוב וזה רע? כל פעולה לפני הפעולה, תבדוק איפה אני אומר שזה טוב וזה רע. כל פעולה... אבל יש פעולות שזה לא טוב ורע, אז מה? אז למה אתה עושה אותה?